ואתה, ואתה, אם אתם חיים חיים טובים, אראה אם תוכלו להושיע אותם. ואז אומר להם הקבצן החרש לאותה מדינה של השירות, אומר להם, ועכשיו בוא נבדוק. אם יש לכם חיים טובים, אז בוא נראה האם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה שהתקלקל להם כל הטעם והריח והמראה. שזה בעצם לבוא לפסיכולוג ולהגיד לו, אם אתה באמת חי טוב, נראה אותך עוזר לאדם ההוא שמאושפז באברבנל, שחושב שהוא המשיח או כל שיגעון אחר, כן, שזה נחשב שיגעון גדול, או פיצול אישיות, או סכיזופרניה, או כל שסעת, או כל שיגעון אחר, ונראה אותך עוזר לו. נראה אותך עוזר לאדם אחר דתי ביותר, נראה אותך עוזר לאדם המשוגע ביותר. ואני אומר לכם, שאם לא תשאירו אותם, יוכלו קלקולים מנם של אותו המדינה להזיק לכם גם כן. והקבצן החרש אומר לאותה המדינה של השירות, אומר להם, תקשיבו, אני אומר לכם מראש שתדעו לכם, אם אתם לא תצליחו לעזור לאותה מדינה של האנשים שהתקלקל להם הטעם והריח וכו', לא רק שלא תעזרו להם, אלא שזה עוד יכול גם לפגוע בכם. שמה זאת אומרת פרקטית, מה זאת אומרת בפועל? זה אומר בפועל שכאשר אתה מנסה לעזור למישהו, איך אתה עוזר למישהו, אתה מכניס את עצמך לתוך הנעליים שלו. אתה צריך להתחיל לחשוב כמור. אם אתה רוצה לעזור לבן אדם משוגע, אתה חייב לחשוב כמור ולנסות להוציא אותו מזה. אחרת, אם אתה נמצא איתו בקונפליקט, אתה לא יכול להוציא אותו מזה. אתה צריך לחשוב כמור ולהוציא אותו מזה. אם בן אדם בא לך עם חרדה, ואתה לא מסוגל לחוות את מה שהוא עצמו חווה, איך תוציא אותו איך תוציא אותו מהחרדה שלו? איך תוציא אותו מהדיכאון שלו? אתה חייב להיות מסוגל להיות בדיכאון שלו. אתה עצמך צריך להיות בדיכאון שלו, של אותו אחד שבא אליך, לחוות את הדיכאון שלו, להוציא את עצמך מהדיכאון שלו, ועכשיו את אותו דרך שוצאת את עצמך, להוציא את אותו אדם שבא אליך. ולכן, אם אתם אותה מדינה של השירות, תנסו לעזור לאותה מדינה שהתקלקל להם המראה טעם ריח, או לאותה מדינה שהחיים שלהם בדיכאון, ואתם לא תצליחו, אז לא רק שאתם לא תצליחו לעזור להם, אלא שזה יקלקל גם אצלכם. כמו שקורה בפועל כמובן, שהרבה אנשים שעוסקים באימון או בייעוץ או בכל מיני דברים כאלה, בפרט בנושאים נגיד ייעוץ לחרדות או דברים כאלה, אז הרבה פעמים זה גם דופק את החיים שלהם. מה זאת אומרת דופק את החיים שלהם? שאם עכשיו בן אדם ילך לעבוד בבית משוגעים, הוא עצמו יכול להשתגע. אם בן אדם כל הזמן ידבר עם אנשים חרדתיים, הוא עצמו עכשיו יכול להתחיל להיכנס לחרדות. כן? בן אדם שכל היום מדבר עם אנשים חרדתיים, הוא עצמו יכול להיכנס לחרדות. למה? כי החיים שלו לא מספיק טובים. אם החיים שלך מספיק טובים, אז אתה לא בחרדה מכך שיש חרדות. אתה לא בחרדה מכך שיש חרדות. כי אתה מסוגל להכיל את החרדה, אין בעיה של החרדה, טוב מאוד. גם את החרדה הזאת אנחנו מכילים, אין עם זה שום בעיה. עכשיו, אם אתה מסוגל להכיל את השיגעון הכי גדול, את החרדה הכי גדולה, את הדיכאון הכי גדול, אז אין שום בעיה, שום דבר לא יכול לפגוע בך. לא כשהוא לא יכול לפגוע בך, אלא אתה יכול עכשיו לעזור ולהוציא את כל החרדתיים והחרדות שלהם, את כל המדוכאים הדיכאונות שלהם. אבל אם לא, אתה תיפול אחריהם. ולכן בפועל, גם הפסיכולוגים נגיד, מה הם עושים כשהם לא מסוגלים, או פסיכיאטרים, מה הם עושים כשהם לא מסוגלים להתמודד עם מישהו שהוא חרדתי מדי, או דיכאוני מדי, או משוגע מדי, מה הם עושים? או שנותנים לו כדורים, או שמאשפזים אותו. למה? כי הם מפחדים שזה יפגע בהם. כי אם הפסיכולוג בא אליו מישהו שקצת סובל מדיכאון או מחרדה, הוא מנסה לעזור לו. בסדר. אבל אם בא מישהו שסובל מהרבה דיכאון מחרדה, ועכשיו הפסיכולוג ינסה להכניס את הראש שלו להבין את אותו בן אדם חרדתי שבא אליו, מה יקרה? לא רק שהוא לא הצליח לעזור לו, להוציא אותו, אלא שהפסיכולוג עכשיו התחיל לסבול מדיכאון ומחרדה, כן? הפסיכולוג עצמו, הפסיכיאטר עצמו עכשיו התחיל לסבול מדיכאון ומחרדה. אם עכשיו הפסיכיאטר ינסה לעזור לאותו אדם שסובל מאיזה הפרעה נפשית, אז אם זה הפרעה נפשית קלה, נניח שהוא מצליח לעזור לו ככה ככה, כן? אבל אם עכשיו בלדם מה עם הפרעה נפשית מאוד קשה, אם הפסיכיאטר ינסה לעזור, מה יקרה לפסיכיאטר? הפסיכיאטר עצמו ישתגע. למה? כי הפסיכיאטר בתוכו יש את השיגעון עצמו, כן? כל בן אדם ובן אדם בעולם יש לו את כל המחלות נפש בתוכו.
כל אחד ואחד בעולם, גם האנשים שבאמת שהם חכמים גדולים גדולים, לכולם יש את כל המחלות הנפשיות, את כל השיגונות, את כל המחלות הנפשיות, גם את כל התכונות הטובות. כל התכונות הטובות של כל ההצלחות, של כל החוכמה, של כל הדברים, יש את זה גם לכל אחד, אבל יש לכל אחד גם את כל המידות הרעות, את כל התכונות הרעות, את כל הכוחות בעולם, כל הכוחות בעולם נמצאים בתוך כל אחד. עכשיו, אם הפסיכיאטר או הפסיכולוג היה מצליח למצוא בתוכו את כל המשוגעים שבתוכו ולעזור לכל המשוגעים שבתוכו, על ידי שהוא מוצא את כל החכמים שבתוכו שמצליחים לאזן את כל המשוגעים שבתוכו, אז הפסיכיאטר יכול לעזור לכל אחד ואחד. אין בעיה, כל אחד ואחד. לא משנה מה רמת השיגעות שלך, אם אתה באמת רוצה לצאת מזה, נוציא אותך. לא משנה מה החרדה שלך, מה הדיכאון שלך, אם אתה רוצה לצאת מזה, נוציא אותך. אבל אם הפסיכיאטר עצמו חי בהכחשה עצמית, אם הפסיכיאטר עצמו לא מודע לאותם שיגעונות שיש בתוכו, אם הפסיכיאטר עצמו לא מודע לאותם מחלות נפש שיש בתוכו כבן אדם, כי בכל אחד יש את כל מחלות הנפש, זה רק ההבדל בביטויים השונים. אם הוא לא מודע לזה והוא מדחיק את זה, אז מה יקרה אם עכשיו הוא ינסה לעזור לאחד שסובל מהפרעה נפשית קשה, שסובל מחרדה קשה, שסובל מדיכאון קשה, מה יקרה? הוא יימשך אחריו, וזה יציף בתוכו, בתוך הפסיכיאטר, בתוך הפסיכולוג, זה יציף בתוכו את הבעיה. קחו לדוגמה, נגיד רבנים, נגיד, אם עכשיו הרב הזה, נגיד, ינסה לעזור לאנשים שנפלו לעבירות קשות במרכאות, כל מיני מחשבות זימה ודברים כאלה, מה קורה לרב? הרב עצמו עכשיו מתחיל להיות כמוהם. הרב עצמו אומר, אני מרגיש שזה מוריד אותי רוחנית. אז אתה מוריד אותך רוחנית, איך זה מוריד אותך רוחנית? הרי אתה צדיק, איך זה מוריד אותך רוחנית? לא, כי בתוכך יש עדיין את הרע. וברגע שאתה נמצא באינטראקציה עם אנשים רעים, זה גם גורם לך להיות רע. לכן רבי נחמן אמר, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, הירא ברך הלבב, הירא מעבירות שבידו. מה זה הירא מעבירות שבידו? שבידו הכוונה שבפוטנציאל שלו. הוא ילך וישוב לביתו. רבי נחמן אומר, יש שני סוגים. יש מי שתיקן את הרע בכוח, ויש מי שתיקן את הרע בפועל. רבי נחמן אומר, כולם, גם הרבנים הגדולים, הצדיקים, אלה שנראה שהם צדיקים גדולים, אין להם שום תאוות, הם צדיקים במרכאו, כן? הם תיקנו את הרע בפועל. הם בפועל לא עושים רע. נניח שהם לא עושים רע. אבל בכוח הם לא תיקנו את הרע. ברמת הפוטנציאל. ברמת הפוטנציאל, ברמה התיאורטית, יכול להיות שהם יעשו רע, כן? הם לא באמת הצליחו בשורשו לעקור את הרע. בשורשו לעקור את הרע, אתה צריך להיות יותר חזק, אתה צריך להיות רק אלוהים. רק אלוהים יכול לעקור בשורשו את הרע. למה? כי מה השורש, מה מתקן את שורש הרע? האחדות של הבורא, רק היא מתקנת את הרע. עד שאתה לא מגיע לדרגת הבורא עצמו, הרע עדיין יש לו קיום. הרע קיים, אין מה לעשות. עד שרק רק בדרגה שמעל הטוב והרע, רק בדרגת הבורא, רק שם אין טוב ורע. זה נקרא לתקן את הרע בפועל ובכוח. עכשיו, מה קורה? רבי נחמן אומר, יש אנשים שנדמה להם שאין להם איזו תאווה מסוימת. בן אדם אומר, אני אין לי תאווה. אין לי תאווה. כן, בן אדם לא אומר. רבי נחמן אומר, מה שהוא לא יודע זה שיש לו את התאווה הזאת, אלא שיש לו תאווה אחרת עוד יותר גדולה. והתאווה האחרת היא כל כך גדולה, שזה גורם לו שלא תהיה לו את התאווה הקטנה. זה כמו בן אדם נגיד שמאוד רוצה לישון, אבל הוא יותר רוצה להרוויח כסף. אז הוא ממשיך לעבוד. אז מה זה אומר? שאין לו תאווה לישון? לא, יש לו תאווה לישון, אבל יש לו תאווה עוד יותר גדולה להרוויח כסף. לכן הוא ממשיך להיות ער. אותו דבר על הרבנים. שהם כאילו נחשבים לצדיקים, אין להם תאוות, אין להם זה, אין להם... יש להם את כל התאוות בקטלוג יש להם. אלא מה? שיש להם תאוות נוספות. יש להם תאווה של עולם הבא, יש להם תאווה של גן עדן, יש להם תאווה לעשות את רצון השם, יש להם תאווה להתקרב אלוהים, יש להם תאווה לזכות לרוח הקודש, יש להם תאווה של כבוד, יש להם תאווה שהם רוצים להעריך את עצמם יותר כשהם מתרחקים מתאוות גשמיות במרכאות. יש להם הרבה תאוות. עכשיו, התאוות הרוחניות שלהם כל כך חזקות שזה מדחיק את התאוות הגשמיות, אבל התאוות הגשמיות עדיין קיימות. עכשיו, מה קורה אצל אותם רבנים אם הם פוגשים בן אדם מלא תאוות כרימון? מה זה קורה? מה זה גורם להם? שזה מעורר אצלהם את כל התאוות. סיפר מי שסיפר, מי שיודע מי סיפר, יודע מי סיפר, סיפר מי שסיפר שיום אחד באו לשמיים רב אחד גדול
וזונה. שניהם באו לשמיים לאלוהים. את הזונה שלח אלוהים לגן עדן, את הרב שלח אלוהים לגיהנום. בא הרב הזה הצדיק לאלוהים שלו, אתה רגע רגע, איך זה יכול להיות? תראה, אני כל הזמן למדתי תורה, ואתה שולח אותי לגיהנום, ואת הזונה הזאת אתה שולח לגן עדן, כן, והם אופי יותר גרוע מזה, הם גם היו אחד מול השני, זאת אומרת, היה בית כנסת, ישיבה, ומולו היה איזה בית זונות, והזונה שהייתה שם, אותה אלוהים שלח לגן עדן, ואת הרב אלוהים שלח לגיהנום, איך זה יכול להיות? אז אלוהים אמר לו, תקשיב, הזונה הזאת הייתה זונה, אבל היא כל היום הסתכלה על הישיבה, נזכרה בי, רצתה להיות אצלי. אומנם היא הייתה עסוקה בזון שלה, אבל היא רצתה להיות רוחנית. אבל אתה, כל היום היית בישיבה, אבל חשבת על הזונה שם בבית זונות. לכן אתה עכשיו תלך לגיהנום והיא תלך לגן עדן. כמובן שזה סיפור, אבל המשמעות שלו היא שברגע שהאדם שנחשב לרוחני, שנחשב למאושר, שנחשב לעשיר, ברגע שהוא נמצא באינטראקציה עם אנשים שנמוכים ממנו ברמה הרוחנית שלו, זה מוריד אותו. ולכן לדוגמה, החרדים מפחדים לגלוש באינטרנט. החרדים מפחדים לקרוא ספרים זרים. למה מפחדים? למה החרדים לא מוכנים שאנשים שלהם ילמדו השכלה? למה הם נמצאים בתוך הגטו של בני ברק? למה? מה הסיבה? בתוך הגטאות, למה? מה הסיבה שיש הרבה אנשים שמעולם לא יצאו מבני ברק, שמעולם לא יצאו מהשערים שלהם? מה הסיבה? למה לא קוראים עיתונים? כי הם, יש להם יצר רע מאוד גדול, הם מפחדים לגלות, הם מפחדים שהאמת תתנפץ להם בפנים. הם לא מסוגלים לשלוט בתאוות שלהם, הם רק יגיעו, רק יהיו באינטראקציה עם מישהו שהוא חילוני, חס וחלילה, מלא בתאוות, זה יכול להוריד אותם ברמה הרוחנית, והם לא מתחשים לתך, גם אומרים את זה, תשאל אותו, למה אתה באמת לא רוצה לקרוא עיתונים? למה זה? לא, כי זה הוריד אותי ברמה הרוחנית. זאת אומרת, הוא מודה שאם הוא ייחשף לעולם הגשמי החומרי שלנו ברחבות, זה הוריד אותו ברמה הרוחנית. ומה זה אומר? שהוא לא באמת צדיק. כי מה רבי נחמן, מה הקבצן החרש אמר לאותה מדינה של השירות? אם אתם חיים חיים טובים, נראה אם תצליחו להושיע את אותה מדינה של השערה להם. ושתדעו לכם, כי אם אתם לא תצליחו להושיע אותם, זה עוד יקלקל אצלכם את החיים הטובים שלכם. מה זה אומר? אם אתה צדיק אמיתי, נראה אותך עכשיו נכנס לתוך כל המחשבות של הכפירות ויוצא מהם. נראה אותך. אתה לא יכול, החלל הפנוי, נגיד, יש את השאלות של החלל הפנוי. מי יכול להיכנס לחלל הפנוי ולצאת משם בשלום? אף אחד, למה? כי אף אחד לא באמת הצליח לתקן את החלל הפנוי שבתוכו. כי האפיקורסות של החלל הפנוי, שאנשים מפחדים ממנה כל כך, ומנסים לברוח ממנה, איפה היא נמצאת? בתוך כל אחד ואחד, כפי שכבר הסברתי פעם, כל הקושיות, כל הכפירות, כל החוסר אמונה שיש לאדם באלוהים, זה הכל השתלשלות של החלל הפנוי שיש בתוכו. עכשיו, אם אתה בורח מהחלל הפנוי, אתה יכול עד מחר לברוח, שמה אני עושה? אני מאתגר אותם, אני אומר, הנה, אני אתן לך שאלות, מי ברא את הרצון של אלוהים? מי ברא את האפשרות שתהיה בריאה? מי ברא את הנפרדות הראשונה? מי ברא? זה נקרא שאלות שבאות מהחלל הפנוי. איך האינסוף צמצם את עצמו? בא מהחלל הפנוי. אבל הם מפחדים לשמוע את זה, אומרים, זה הטעיס, זה כופר, אליעד הזה. למה כופר? למה הוא כופר? כי ברגע שהם שומעים את זה, זה ישר מציף בהם את הכפירות שבליבם. עוד במה ישים אותי אמרו? אליעד הזה הוא כופר כל כך גדול, שכל הכופרים בעולם אומרים שאין אלוהים. והוא אומר שיש אלוהים יותר גדול מהאלוהים שלנו. זה כופר עוד יותר גדול. עכשיו, למה? וזה הכי מציק להם, למה? כי הם לא מסוגלים להתמודד עם זה. כי מלא עם השכל הקטן, הם מסוגלים להתמודד. אך ברגע שמישהו בא, כמו רבי נחמן, בתורה סמך ד' ואומר להם, תקשיבו, כל היהדות שלכם זה קשקוש מקושקה, זה שקר משוקר. זה שיגעון של המשוגעים, שיא השיגעון, שיא השקר, שיא הטמטום, זה היהדות שלכם. בתורה סמך ד' חלק א', תורה סמך ד', רבי נחמן אומר, כל היהדות, כל האמונה באלוהים היא שקר, היא שיגעון. זכותך להאמין, אבל תדע שזה שקר, תדע שזה שיגעון, מצד השכל זה שיגעון, זה שקר מוחלט, אין פה שום תרתי משמע. רבי נחמן אומר, אם אתה תפעיל את השכל, אתה תעזוב את אלוהים ותעזוב את היהדות. בפירוש, תורה סמך ד', חלק א', תורה סמך ד', אין פה תרתי משמע בסיפור. ורבי נחמן אומר, כל הצדיקים, כל הרבנים הגדולים, גם הם שאמרו שיש להם תירוצים, אין להם לא תירוצים. רבי נחמן אומר, מי שיש לו טיפה שכל, מבין שהם מטומטמים. מי שיש לו טיפה שכל, מבין שכל התירוצים שהם לא שווים גרוש. עכשיו, מה שאתה אומר כזה דבר לאותם אנשים דתיים, אז הם נלחצים. למה נלחצים? כי יש בתוכם את הכפירות והאפיקורסות, לכן זה מציק להם. כי הם לא יודעים איך להכיל את זה, כי מלא המשוגעים שומרים אין אלוהים.
בסדר, אז מתווכחים איתו, אומרים לו, יש, אין, יש, אין, יש. מישהו פה אומר לך, רגע, אבל יש פה שאלות רציניות, שאין להם תשובה.